הצהובים והירוקים נמצאים 11 נקודות מהפסגה, אבל גם כך המפגש ביניהם חם ולוהט. קריית אליעזר מלא והאווירה כמו בימים הטובים. שריקה של חיים ליפקוביץ' והקרב הגדול על המקום השני בין מכבי חיפה לבין מכבי תל אביב. יוצא לדרך, חיפה הפעם בחולצות לבנות. קייסי, רביבו חוטף הפעם את הכדור, קוביקה מחכה למסירה, הנה זה בא, עובר מעל הראש של קוביקה, מגיע לאדרי, והנה שער ראשון, נימני, עוד פעם, וזה בפנים! 1-0 של נימני, בדקה ה-14 של המשחק, ומכבי חיפה פשוט ביקשה את זה. משחק לא טוב בהגנה, מכבי חיפה לא מצליחה להניע את הכדור, מאבדת הרבה מאוד כדורים, ועיבוד הכדור האחרון הביא למסירה הזאת של חיים רביב, של דוד רביבו. אדרי ממשיך את הכדור, נימני מנסה פעם אחת ונתקל ברגל של דודוביץ', אבל בפעם השנייה זה הולך לפינה. אבי נימני, שער הליגה ה-12 שלו העונה. הפעם האחרונה שנימני כבש כאן בקריית אליעזר מול מכבי חיפה, מכבי תל אביב ניצחה 3-1 וזה היה לפני 3 שנים. ז'צ'ק. טוב מאוד אל קטן, על הקו. המנה לו על קטן. חרזי רוצה את הכדור. קטן עובר. טוב מאוד, אבל זה לא מגיע לחרזי. חרזי בכל זאת מגיע, נופל שם בתוך הרחבה. ליפקוביץ' אומר לו, תקום, לא קרה שום דבר. חרזי. אין עבירה. ז'אנו קוסולאפוב, שלושה תל אביבים על שני חיפאים. הנה ההזדמנות של מכבי תל אביב לסגור עניין. זהו רביבו, והכדור שלו הולך אל נימני, ונימני מקפיץ את זה לקוביקה ויציאה של השאר, ו-2-0 זה מכבי תל אביב. כך עושים התקפה מתפרצת, כך מנצחים משחק. מכבי חיפה שכפה על השאר של מכבי תל אביב מפתיחת המחצית השנייה, אבל בדקה ה-58, מה כבר דודוביץ' יכול לעשות כאשר אין הגנה ויש התקפה מתפרצת נפלאה של מכבי תל אביב. קופל לא מצליח לעצור את המסירה הראשונה. רביבו עם הפריצה מצד ימין, רואה את נימני, וכאשר הכדור הולך אל נימני, קובי כבר מוצא את המיקום בתוך הרחבה. דודוביץ' יוצא, אבל לא מצליח לעצור אותו. 2-0, קוביקה עם השער ה-14 שלו העונה בליגה. המנה לא נמצא שם, אלון אופיר, קוסולאפוב, נימני, קוביקה. נימני עולה, ונוגח, והכדור בפנים! 3-0! של מכבי תל אביב! אבל הכוון מרים דגל ומבקש שהשופט ייגש אליו. דודוביץ' תופס שמש ולא את הכדור, ובינתיים השופט מבטל את השער. הכוון טוען שעם בעיטת הקרן הזאת הכדור עבר את הקו. חרזי, ז'צ'ק, שניים סוגרים אותו, וז'צ'ק עובר. עכשיו רונן חרזי נכנס פנימה, והכדור על בניון, ורנן הוא כובש! 2-1! שעון, דקה 79. בניון עם השער התשיעי שלו, הרבה בזכות הנחישות של ז'צ'ק. המשחק ללא כדור של רונן חרזי שמושך לצד אחד, הכדור הולך לצד השני אל בניון, ומשם פנימה. ראיית משחק מצוינת, יש לו ז'צ'ק. סוף סוף מוצא את הרשת. אז מכבי תל אביב השיגה את המטרה שלה, 3 נקודות במאבק על המקום השני ועל הכרטיס לאירופה. מכבי חיפה בהחלט לא, נקודה אחת בלבד בארבעת המשחקים האחרונים, ועדיין מכבי חיפה לא משחקת טוב, עדיין יש הרבה דאגות לקראת המאבק בגביע אירופה למחזיקות גביע מול לוקומוטיב. מכבי משחקת כדורגל ממש ממש טוב, לא סתם בא כל הקהל הזה לחיפה, הוא נהנה מאוד בחודשים האחרונים ואני שמח שגם אני נהנה. מכבי תל אביב כבר מחייכים הרבה זמן, למעשה מאז תחילת העונה מכבי תל אביב בחיוך תמידי, אנחנו רק רוצים שזה יישאר כל הזמן. באמת אני מצטער, כי באמת אנחנו מרזבים מדי שבת כבר במשך 4 משחקים האחרונים את הקהל שלנו, ובאמת כואב לי על כך. אבל שוב פעם, אין לי מה להוסיף, פשוט עסקנו מספיק טוב היום, ומכבי תל אביב טובה יותר מאיתנו, אני נצחה.